זמן ארוחת צהריים. וואו, דינוזאורים. סטפי, אווה, אפשר לשחק אתכן? בבקשה, בבקשה, בבקשה. כמובן שלא, דשא. רק אני ואווה נשחק כאן. לכי למצוא משהו אחר. בסדר. זמן לאכול, הטרוצירפטור. תפתח בגדול, אלוזאורוס. רעיון! בואו נהנה קצת. בואו נחכה עד שהם ילכו. בואי נשיג עוד דינוזאורים, אווה, נגמר לנו. בסדר, בואי נלך. כן. יש! תעצור שם. כל הדינוזאורים נעלמו. בואי נתפוס אותם, אווה. איפה היא? למה השרביט כאן? מה קורה? מה הרעש? אני לא יודעת. בואי נבדוק. בוא נלך. איפה הם? להסתתר! ננסה את השרביט הקסום על דינוזאור? בסדר, בוא ננסה. זה אלוזאורוס. מפחיד. עובדה מעניינת. אלוזאורוס היה אחד מהדינוזאורים הראשונים שהופיעו בסרט. בואי, תעשי משהו. קדימה. יש! תודה, אווה. אנחנו צריכים להחזיר את הדינוזאור הזה ולמצוא את האחרים. וגם תודה לדשא. הדינוזאורים הרסו את כל הבית בגללה. אוי, לא, סטפי, השרביט! מה עשית? זה קרנוטאורוס. תפסתי. מה דשא זוממת? מכה יפה. דשא, זה הכל בגללך. סליחה בנות, פשוט רציתי לשחק. בסדר, אנחנו סולחות לך דשא. וכן, תוכלי לשחק איתנו, אבל אחר כך. אבל קודם, אנחנו צריכים לתפוס את כל הדינוזאורים. יש, תודה. בואי נלך. זה לא דינוזאור אמיתי. אינדומינוס רקס מאוד חכם. זה שילוב של טי-רקס ולוצירפטור ואפילו בעלי חיים כמו צפרדעים ודגי דיונון. הוא יכול לשנות את צבע העור שלו בדומה לדגי דיונון. תפסתי! זה היה כל כך קרוב. בפעם הבאה תני לי עזרה או משהו כזה. תסתכלי על זה! ברקיוזאורוס היה ענק עדין, הוא אכל רק צמחים. האף שלו היה ממוקם גבוה על ראשו, מה שעזר לו לנשום בזמן שהוא אכל מעצים גבוהים. הגיע הזמן להחזיר אותך למצב הקודם. כן! עוד דינוזאור! זה מוסזאורוס דומיניון. הוא היה החבר הגדול ביותר במשפחתו, אבל אני אצטרך להקטין אותו שוב.
הטוצרפטור היה ידוע בשמו הפראי, שמשמעותו שודד פראי. ולוצירפטור בלו היה בדיוני, הוא היה כחול עם פסים כחולים ייחודיים. הטוסירפטור ינצח. אני מעודדת את ולוצירפטור. קדימה, אתה יכול לעשות את זה. תפוס אותו! מה קורה כאן בנות? את לא רואה? קרב דינוזאורים? קדימה בלו, לך, לך! לך, אתה יכול לעשות את זה. זה מספיק, הם עומדים להרוס את הבית. הרסת את כל הכיף, סטפי. סטפי, תיזהרי! אוי לא, השרביט שלי. אוי לא, סטפי, רוצי. אוי, תודה לך דשא. את תמיד מוזמנת, סטפי. את עשית את כל העבודה. לא, את עשית. את. תודה לכם חברים. את עשית את כל העבודה. את עשית את כל העבודה. סוף סוף אנחנו יכולים לשחק יחד. תגיד, דומינוס רקס, קח את זה, קרנוטרוס. רגע, חברים, אתם שומעים את זה? אל תדאגי, זה רק הקישוטים. לא, זה שונה. חכו, בואו נספור אותם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. היו אמורים להיות 8. אוי לא, איפה השרביט? איפה זה? איפה זה יכול להיות? קדימה, מעל יותר חברים. מצאתי את זה, סליחה, השארתי את זה כאן. אני אטפל בזה. בהצלחה. וואו, זה כל כך גדול. וואו. דיפלודוקוס משמעותו קרן כפולה ביוונית. יש לו עצמות מיוחדות מתחת לזנב, מה שהופך את הזנב הארוך שלו לחזק וגמיש. בוא נלך הביתה, ילד גדול. כן, זה כולם. עם טוב לב ואומץ, בעיות גדולות הופכות לקטנות. חלומות מתוקים, טי-רקס. אוי לא, קרנוטרוס כנראה רעב. 6. קרנוטרוס, כולם ישנים. חכה כאן, אני אחזור ממש בקרוב. עם הפנקייקים הכי טעימים. חלומות מתוקים, דינו. אוי לא, הטרוצירפטור כנראה רעב. אני צריך למהר. אני בא.
כולם ישנים. חלומות נעימים, דינו. שש, אלוזאורוס, כולם ישנים. אוי, אני חייב להחליף עכשיו. עוף, שוב. איכס, כל כך הרבה קקי. זמן להחליף אלוזאורוס. הדינו התינוק שלי, אל תבכה. תנוח טוב, דינו. אוי לא, טירקס רעב עכשיו, אני צריך להאכיל אותו. בוא, נלך, בוא הנה, טירקס. חכה כאן, האוכל יגיע בקרוב. בוא נפתח. הקרואסון הזה קטן מדי לדינו כל כך גדול. בוא נעשה אותו יותר גדול. קרואסון גדול לדינו גדול. אוי לא, איפה הטירקס שלי? הצליל מגיע מבחוץ. הנה אתה, דינו שובב. בוא נלך הביתה. זמן אוכל. לקרואסון. תהנה מהמשקה שלך. ילד טוב. קוויחוך, טירקס. זמן ללכת לאישון. שן טוב, טירקס. איפה כל הדינוזאורים שלי? זה שם. לא פה. תפסתי אותך. זה רק קפיל. אני צריך למצוא דינוזאור. אתה שומע את זה. זה בא משם. תפסתי אותך, שובב קטן. זמן לעטוף אותך כך שלא תוכל לברוח שוב. תישאר כאן, קרנוטאורוס. אין יותר ברכות. אני לא יכול למצוא את האטיטוארפטור. מה זז אז? מצאתי אותך. אין יותר התחמקות, אטיטוארפטור. אני שומע צליל דינוזאור מוכר. לא. תפסתי את הזנב שלך. נתפסתם. בוא נעטוף אותך היטב, דינו. תישארו כאן, דינוזאורים שובבים.
תעצור. אתה תעיר את כולם. אתה שובב קטן. תעצור שם. בוא, נלך. 1, 2, 3, 4. סוף סוף, כל הדינוזאורים חזרו לכאן.